קוניצ'יבה מיפן, כאן בדירה הקטנה שלנו. אנחנו הולכים לאכול 3,000 קלוריות של סובה. זה מנת חמה הכי גדולה ביפן. תראו את זה. כן, כל זה 3,000 קלוריות, וזה שורד דווקא די הרבה זמן. שזה אומר לא שנה, שנתיים, אבל זה שורד 5-6 חודשים בערך. אם השערים היו פתוחים, היינו עושים הגרלות הזה, היינו שולחים לכם את זה, לא פתוח. המדינה לא רוצה לשלוח, וגם המדינה שלכם לא רוצה לקבל. מיפן, אבל משין הכל טוב. 3,000 קלוריות, 2,800 מיליליטר. איפה? כתוב פה איפשהו. 2,800 מיליליטר. אני חושבת שזה די מגניב. ככה עם חבר'ה לשבת לאכול, כל אחד בא עם הצלחת שלו. יש, יש, אומרת את זה כל פעם. כל פעם אני אומרת את זה. עשינו גם סרטון על אחר. אז מה שטופים זה? זה טנוקי סובה. כן. ועם טמפורה. יש טמפורה בפנים? אני מקווה שהיא גדולה כזאת. יכול להיות, יכול להיות. או קטנים. 3 דקות להכין את כל זה. זה רק 3 דקות לחכות. אתם לא מאמינים לו? בואו נפתח את זה. כן, אז אנחנו ננסה לסיים כמה שנוכל. והאמת היא שזה לא מומלץ, כי זה כאב בטן. לא מומלץ לך. אוי, הטמפורות ככה, באות בחבילות קטנות. הנה. אז הבנתם, הבנתם? תראו, תראו, בואו נוציא את הכל. הנה התוספות, כל הירקות. או, וואו, יש עוד? רגע, יש עוד, יש עוד, תביא, תביא. אני לא יכול לפתוח עוד. אסור לפתוח עוד. תבלין. מי גוד. שיוזה, הרבה תבלינים. חבר'ה, לא בריא, לא בריא. שלא תגידו, הכל לי בריא ביפן. לא בריא. לא בריא. אלי, אל תנסה את זה לבד. לי, אסור. קוקו. סתם. הנה, תראו איך זה נראה בפנים. שמו מהציו ברקע. כן, הם בדיוק עשו חיסונים היום. כן, אז... אז אנחנו פה איתם. נכון, אנחנו פה איתכם. מייטוש כבר לא מרגישה טוב. הם אחרי חיסון, הם לא מרגישות טוב, הם קצת חלשות. כן. הייתי קצת בשוק מהסיבוב שעשתה עם העתיק. אז מי שלא יודע, עשינו סרטון, אותה גרסה, לא אותה גרסה, אותו סגנון של מנה חמה ענקית כזאת, 3,000 קלוריות, אבל של נודלס אחר, אז לכו תצפו בסרטון הזה גם. אוי, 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 איך היא פותחת, אתם קולטים? היא פתחה את זה בתור כיס. יא. ושפכה את הכל לתוך הכיס. כמו שצריך. בצל ירוק. אני דווקא לא מכיר את האופי של אלי, אבל אני יכול לדמיין שאחרי שאמרתי לאלי, אל תאכל את כל זה לבד, יושב בבית עם אחד ככה, לבד, אני אשים מה שאני רוצה. אז מי שלא יודע מי זה אלי, זה צופה. אז אנחנו מדברים עם צופים לפעמים. אני מדבר עם כל מי שמדבר איתי. אבל אף אחד לא רוצה לדבר איתך. לא, לא רוצים, אז אני לא מדבר. יש יוטיוב, תגיבו תגובות, תעשו לייק. יוטיוב מוחק לכם את התגובות, אגב. כן, וואי, כמה התלננו לי, אימאלה. מיי גאד, מיי גאד. לפני, לפני. אני לא יודע אם אתם יכולים להבין את הכמות הזה. רגע, אולי את הטמפורות שמים בסוף, כי עכשיו זה יהפוך לבוץ. אבל זה טולי, זה כבר בפנים. לא, אפשר להוציא. אי אפשר להוציא, אפשר לשים אותם, זה כבר בפנים. זה כבר בפנים, לא מותק. אני מכיר את זה, שמים הכל בפנים, או אפשר לאכול את זה הכל כולו ככה. אוקיי, יאללה. אף אחד לא יגיד לנו מה לעשות. מים, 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 בססן. נו. אני אביא את המים. אוי, זזה, אי, זזה. מותק, מאמא, קאט איז האבינג קיטנס. מאמא קאט איז האבינג קיטנס, ראיתם את זה? אז יש איזה משהו שממש, אנחנו מתלהבים ביוטיוב, עושים לייב סטרימינג לחתולים. אבל זה הרבה יותר עמוק מזה, אני נסביר עם המים. אז רון אוהב חתולים. אני נסביר עם המים. אוהב גם דוגיז, אבל... מים, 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 בששון. בוא נבדוק את זה. אני אומרת שזה לא מוכן בכלל. לא, זה לא מוכן. או, יא? לא, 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 זה לא מוכן. אז בוא נערבב את זה. יא, זה מה שאני רציתי, אין לך זווית. תערבב. אני מערבב. נו, זה יוצא מגיל. כולם בתגובות, איך הכועסת עליי? או, זה כבר נראה טוב. יא, יא. Oh my goodness! אל תשפיט עליי, אל תשפיט עליי, אל תשפיט עליי, אל תשפיט עליי! בואו נתאם את זה. איזה אורך. טוב, אין לנו צלחות, אז ככה.
וואו, פשוט מתברא. צפיתי שזה יהיה יותר מלוח. זה ממש עדין במליחות, כי זה... כי זה זה. סובה. כן, סובה זה יותר עדין. סובה עשויה מקמח קוסמת. דווקא, מה זה טעים? רגע, אני רוצה את הפיצה הזה. את הטמפורה? טמפורה, קראתי לזה פיצה. אתה לא מצליח לתפוס. לא, זה אני פשוט מפרק. אני לא יכול. זה יותר נכון, אתה לא מסוגל ללעוש. זהו, מה זה עושה? טעם טוב. זה דווקא לא רע. כמובן, סובה יותר טעים במסעדה, ויותר טרים. אנחנו צופים בלייב סטרימינג של חתלתולה, שהיא ברעיון, היא הולכת ללדת, ואנחנו אוהבים לראות לייב סטרימינג של החיים של החתלתולים, איך שהם גדלים. הקטע של הערוץ הזה, יש להם חוות של חתולים, חתולי רחוב. רחוב, כן, שהם מטפלים בהם, שמחסנים אותם, טיפולים. וואו, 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 לא ללחם, לא ללחם. אתם עברתם חיסון היום, די, להיות ילדות טובות. ומתי שזה קורה, שטולי נכנסת להיריון, הם מביאים אותם. ועושים לייבסטרים, שהיא הולכת, כאילו, תקופה לפני לידה, אפילו בלידה, וגם אחרי לידה. רואים את הגורים גדלים, ואיך שמאמצים אותם, מטפלים בהם, נותנים טיפים. בוא נאכל, נאכל. בקיצר, זה מה שאנחנו צופים ביוטיוב. בוא נעשה שלוק מהמרק. אני אקח עוד ביס. ביס הכי גדול בעולם. מרק אדיר. הביס הכי גדול בעולם חם מאוד. אני אקח ביס. אתה לא סופו. תשמעו, לפעמים זה לא רק סיפורים נחמדים ויפים. מתי שאני גיליתי על הערוץ הזה, הייתה אימא חולה שהגיעה. כן. ויולידה 4 טולים, ושניים מהם לא שרדו. לא שרדו? לא שרדו. זה דווקא היה מאוד עצוב, כי ראינו אותם יוצאים. ושתיים שכן שרדו, בהתחלה היו עיוורים. עיוורים, כן. אבל יש סיפור נחמד לזה. שאני אספר לכם, אחרי הפרסומות האלה. לא, לא. וזה היה אח ואחות. היו עיוורים. האח, עיוורי טוטלי. מקסים, שובב מאוד. איזה ילד יפה הוא. ואחותו, יש לה איזה פס כאן באף. כן, יש לה... כתם שחור. היא לבנה ושחורה, וכתם שחור עליו, ממש יפה. העין אחד לא עיוורי. לא. אבל העין שנייה, כן עיוורי לפחות, כן? ומה ש, מה, מה שאני מאוד אוהב את זה, אם אתם מתחברים לטולים האלה, כי אני כן, הייתי עצוב מתי שבאו לקחת אותם, שזה אומר לאמץ אותם. האנשים האלה ממשיכים את החיים שלהם. באינסטגרם. אתה יכול לעקוב, אתה יכול לראות. כן, איזה כיף. משפחה המצאת שני האחים, האח והאחות, ורואים איך שהם גדלים ושמחים, יש להם בית ענק. זה מגניב, מגניב. אהבתי את הרעיון. מה, אני לא יכול להשאיר כל כך הרבה אוכל, פשוט ככה. סרי. איציו. בואי ילדות. אחרי כמה זמן אתה מרגיש את המליחות. מיה, אני מצטבר. פול! ביי, ביי. בדרך כמה, תרתו כמה נשאר, אני אנסה לתפוס לכם את הכל. פעם שעברה, אני דווקא הצלחתי להוריד הרבה מזה. היום פחות כוח, נראה לי זה הסובה. סובה יותר קל נראה לי לאכול מאשר אודון. לא, ההפך, נראה לי שזה יותר... התכוונתי ההפך, כן. האודון היה יותר קל לאכול מאשר סובה, סובה זה קוסמת. אני מתמלא מהר. יא. אבל חייבים לעשות את מה שחייבים לעשות. אני עושה ביס אחרון וסיימתי. הצבע קצת שונה מסובה אמיתי. אין לו את הנקודות הקטנות האלה. נראה לי זה ערוף קמח פשוט. זה מנה חמה. יא, מה אני מצפה? גורמה. דווקא אולי יש מנה חמה של... איט! שלוש כוכבים מישלן. אהה, אהה.
אני יודע שאת אומרת שאת סיימת, אבל את אוכלת עוד. Because you have to! מה, אין לי כוח. כמה? טוב, אז ביס אחרון. Let's go, אירוש, let's go. תגיבו, מה אתם רוצים שנוחל? הבא. אני מפוצעת, ואם אני מפוצעת, זה אומר שהיא הולכת להתפוצעת. אוי ובוי, אני לא ציפיתי שיש לנו כל כך הרבה. לא, זה המון. כן. משום מה, עודן היה פחות. לא יודע. לא? זה לא שהיה פחות, זה פשוט תופס, זה תופס מקום. עם הטמפורה גם. היה בו טמפורה לפני זה? לא, נכון? לא, לא נראה לי. לא נראה לי, לא. אוי ובוי. טוב, הנה, זה האחרון, כי אם לא, אני הולך להקיא. אוקיי. התקרבנו, שזה גם אסור לעשות ביפן, אל תעתיקו אותנו. לא, לא, אל תדחפו את המקלות ככה, זה לא יפה, זה לא מנמס. אם יד זה מדלקן, תשאירו לייק, תגובה, שיתוף, תצטרפו לערוץ, תצטרפו לחבר מועדון לעזור לערוץ. תבדקו את האינסטגרם שלי, שירת שם 18, ויש לכם יום נעים, יום טוב, יום כיף, המון בריאות. לילה טוב, יום טוב, לא יודע.